חברים, היום נשחק קלאש רויאל וננסה לעלות לארנה 7. תסתכלו, כמו שאתם רואים בגביעים יש לי 1974 ואני לא יודע איך, אבל פתאום חבר שלי קיבל מג'יקל, עוד חבר, עוד חבר, כל החברים שלי קיבלו מג'יקל, גם אני קיבלתי מג'יקל, וקיבלתי מהמג'יקל את הגרביארד שפה, ואת האינפרנל דרגון מהפרי צ'סט. אני לא מאמין איך זה קרה, אבל מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לעלות לארנה 7. אז בואו נתחיל, אני אחזור, בואו נראה אם נעלה. אנחנו משחקים נגד מישהו לבל 8. יש לו אותו מספר גביעים כמו שלי. בואו נראה מה הוא ישים. גם הוא לא שם. וואי, נו, יופי, סוף סוף. בואו נחכה. לא. נשים לו את הוויץ' ואת המיניונרד. את המיניונרד נשים על הבומבר, כי הבומבר... יש לנו 3 מוסקיטים. ויי. בסדר, עכשיו אנחנו נצא להתקפה. יאללה, נו, זה מעצבן, נו. בסדר, הורדנו לו קצת מהבניין. אז לא כזה קצת, אבל אז... בואו ננסה לנצח את זה. נחכה לוויץ', לא צריך לשים על זה כלום. עכשיו כן. והוויץ' הרגע אותם בקלי קלות. נשים את המיני פקה. ועכשיו בואו נראה. איזה בומבר. מעצבן הבומבר. יא בומבר. הוא משתמש בטרי מוסקיטיר, אני צריך להיזהר. נשים לו פרינץ, ופרינץ בצד השני. ויש! והפרינץ השני מתקיף! אני כמעט הורג לו את שני הבניינים. אני חייב לנצח את המשחק הזה. שיט! 9! ויי! עשה לי בית ספר, עשה לי. מה הוא עושה לי פה? לא! איזה חרא. איזה טרי מוסקיטיר מעצבן. אבל איך כבר היה לו 19 אליקסים? איך? שם לי 6 מוסקיטיר. בואו נמשיך, אני אגיד לכם מתי אני אנצח. ניצחתי אותו וניצחתי אותו. איזה גרוע, שהמשחק עלייה. יש לי עוד פעם אותו מספר גביעים. יאללה, בואו נשחק. בואו נראה. נגד לבל 7. CDA 7. יש לו 2 גביעים מתחת לארנה 7. זה אומר שאם אני מנצח אותו, אני מוריד לו את הגביעים. ייי! אני חייב לנצח. נשים כבר משהו. אז נשים לו פרינץ פה ופרינץ פה. או מיני פקה ומיני פקה.
כאן נשים פרינץ. איזה מניאק. איזה בן כלב. חושב את עצמה, איזה חרא. וואי. זה מעצבן, זה סקלטון מרמי. סקלטון מרמי זה חרא. זה הורס הכל. מיניפק כזה הורס. בום, מגיע לך. סקלטון מרמי? בסדר, סקלטון מרמי. אני אשים לו פרינס. או שאני אשים... אתה יורה עליי רוקט, רוקט. לפחות הורדתי לו משהו. וואו. הולך לעשות לי צרות. אוי, שיט. איזה מניאק. יש! ניצחתי והוא צוחק עליי. ניצחתי, עליתי לארנה 7. יש! ארנה 7. כבר הייתי בארנה 7. אני אראה לכם את האנשים. יש לי את הרויאל ג'יינט, את המגה מיניון. ביום הראשון שהייתי בארנה 7 קיבלתי את רויאל ג'יינט, מגה מיניון, טרי מוסקיטיר, דארק פרינס, ולא משנה. אז עליתי לארנה 7 וזה היה סרטון. יאללה ביי.